עכשיו ניקח שני משפטים. שערו הפך לבן, סין עין, שערו הפך לבן. והילד הפך את הצלחת. אתה רואה את ההבדל במשמעויות של הפך הראשון והפך השני? הפך השני פועל, פועל רגיל, בדיוק. לעומת זאת, הפך הראשון הוא מבטא השתנות. בעצם מה שאתה רוצה להגיד ששערו הוא לבן. ולכן זה נחשב להוגד. מילים שמבטאות השתנות כמו הפך, הפך לנעשה לנהיה ל... הם עוגד. למה זה בעצם חשוב לזהות עוגדים? כמו כל שאר חלקי המשפט. קודם כל כדי להצליח בבחינה. אוקיי, טוב. אז עכשיו אנחנו גמרנו את העניין הזה עם העוגד. כן, נכון. עכשיו אנחנו צריכים תרגילים.